בזכות החשמל, החיים שלנו הרבה יותר נוחים. ברור, אבל רשת החשמל, שחלקה הגדול נמצא מחוץ לבית, חשופה לפגעי טבע, וזאת הסיבה שבגללה הפסקות חשמל מתרחשות בעיקר במזג אוויר סוער, כשרוח חזקה מפילה עצים או מטלטלת ענפים, והם פוגעים בקווי החשמל. גם המפגש בין גרגירי חול ואבק שהצטברו על המבודדים במהלך הקיץ, ובין הגשם שיורד בתחילת החורף, גורם לקצרים ולהפסקות חשמל. ברקים המשחררים מטען חשמלי רב עוצמה, פוגעים לעתים במתקני חשמל, ומוציאים אותם מכלל פעולה. לכן מומלץ לחבר למכשירים רגישים בבית התקן הגנה מפני מתח יתר. אם אין לכם התקן הגנה, יש לנתק את המכשירים מהחשמל בזמן סערת ברקים. חשוב לדעת שבעת הפסקת חשמל בבית, מקור התקלה נמצא לפעמים הרחק משם, בקווי מתח עליון או גבוה שנפגעו. לכן, רק לאחר שתתוקן הפגיעה בקווים אלה, יהיה אפשר להתקדם לתיקון רשת החשמל הסמוכה לביתכם. שיהיה לכולנו חורף נעים ובטוח. איתכם בכל רגע, חברת החשמל.